בוקר טוב, אני מירי שטרן לב, אני סופרת, משוררת, ואני מלווה אנשים ונשים בתהליכי שינוי בחייהם. האורחת שלי היום היא עירית אורטל. את עירית הכרתי כבר לפני למעלה מ-25 שנה, במסגרת עבודתי באוניברסיטה העברית, ויותר מכל אני שמחה לומר שמה שהתחיל כיחסי עבודה המשיך לחברות אמיתית. עירית היא יועצת ארגונית, אני חושבת שבין הוותיקות בארץ, היא יועצת ארגונית בגישת הגשטלט, היא המייסדת והבעלים של חברת ייעוץ שהקימה לפני למעלה מ-35 שנה. במהלך השנים, אם אנחנו נלך על מספרים, אז אני חושבת שליווית יותר מ-12,000, 15,000 אנשים בתהליכי התפתחות אישיים וארגוניים. אני שאלתי אותך, ואז ענית לי שהקדשת למעלה מ-48,000 שעות לייעוץ, לסדנאות ולליווי מנהלים וצוותים, גם בארץ וגם בעולם, ואני חושבת שזה מספר מדהים ומרשים. היום את כאן בתהליך, בשרשרת הזאת שנקראת חוכמת הדרך, כי אני חושבת שיש לך הרבה מה להעביר לאנשים, גם ברמה האישית וגם הפרטית וגם ברמה הארגונית. את עובדת מתוך מקום של לקדש למידה, למידה מתמדת. אני חושבת שזה בא לידי ביטוי גם אצלך קודם כל. את רואה את עצמך כסטודנטית נצחית, אבל מעבר לזה את רואה את עצמך ככלי. ככלי שככל שאת מתפתחת, מחדדת יותר ויותר, גם את ההכרה וגם את המודעות שלך לדברים מסוימים, את מיישמת את השינויים האלה, ובתוך זה את מביאה את כל מה שבתוכך, גם לארגונים וגם לאנשים שאת מלווה אותם. מעבר לעובדה הזאת של הייעוץ הארגוני, יש בחיים שלך בשנים האחרונות משהו שהוא מאוד משמעותי, שיטת ימימה, שאת תמיד נוהגת לומר שזה לימוד אט-אט, מאוד מדויק, מאוד מעמיק, שמלווה אותך גם כאן, גם בדרך האישית וגם בדרך המקצועית. כששאלתי אותך לגבי משפט מסוים, אמרת שהיום את מביאה איתך לרעיון, לכאן, למרחב הזה, את המשפט שמסכם אולי הרבה מאוד מהגישה שלך, שמה שבא לפתחך, בא לתיקונך. אז עירית, ממש ממש כיף לי לארח אותך כאן היום, ואני אשמח אם תחלקי ותשתפי את כולנו בדברים שלך. וואו, שבוע טוב. אני כל כך מתרגשת מאיך שהצגת אותי, אני מדברת ברצינות. זה כאילו לקבל מהמראה החיצונית שמכירה אותי 25 דקות, 25 שנים. אני זוכרת את המשפט שאת אמרת לי כשהתחלנו לעבוד על פרויקט ענק באוניברסיטה העברית, תהליך שיפור שירות. את אמרת לי, את מביאה לנו סרט תל אביבי לירושלים. זאת אומרת, אני ממש זוכרת את המשפט הזה שלך, כי הבאתי ראייה הוליסטית לאוניברסיטה, ששירות זה לא מתחיל אם המזכירה תהיה נחמדה או לא, זה מתחיל מכל שרשרת השירות. ואנחנו כאן בשרשרת של 555, שאנחנו מנסות להעביר בכל מיני נתיבים לא רק את החוכמה, גם את המודעות וגם את היישום הפרקטי של הדברים. אז אני רוצה רגע להתחבר לדבר המאוד חשוב, כיועצת ארגונית, כמנטורית, כמנחת קבוצות וכמורה לחשיבה הכרתית ימימה. בעצם מה שאני מביאה לעצמי ולכל ארגון ולכל קבוצה, זה לפקוח את העיניים, לראות את הדברים בצורה המורכבת שלהם ולא המסובכת שלהם. הרבה פעמים אני מגיעה לארגון ואנשים אומרים לי, זה נורא נורא קשה כאן, זה מאוד מאוד בעייתי, אין סיכוי לשנות אותו, או תשני אותו, קחי אותו כפרויקט, את המנהל הזה, את המנהלת הזאת. ואז אני לוקחת את הדבר הזה ואני מדברת במונחים גם ימימאים וגם במונחים גשטלטיים, והכל מתחבר בסוף על העניין של מורכבות. ומורכבות זה היכולת שלנו לחלק את הדברים לחלקים ולתתי חלקים. והחלקים מתחלקים בזה שקודם כל אנחנו מתאמנות כל הזמן על ראיית הטוב. ראיית הטוב וראיית המיותר. ומה זה ראיית המיותר? המיותר זה כל הפחדים, הכעסים, ההשוואות, הקנאה, הפחדים, כל הדברים האלה זה נקרא המיותר. עכשיו, לי היה צורך ללכת וללמוד ימימה לפני כמעט עשור, כי הרגשתי שאני כל הזמן באופטימיות, אני כל הזמן בלראות את הטוב,
ואין מקום אצלי לראות את הכאב, את המיותר, לשהות בו. ורציתי מאוד, בשביל עצמי קודם כל, להתפתחותי, להתפתחות שלי, זה לראות כאב, היכולת לספוג אותו, היכולת פשוט לשהות בכאב הזה. וימימה אומרת, יש מתנה בהמתנה. אם אנחנו ממתינות רגע, ורואות את הדברים, ונותנות לגוף שלנו, הגוף שלנו הוא הסנסור הכי טוב, וגם בגשטלט אנחנו מדברים על זה, שהיכולת שלי לזהות משהו, זה קודם כל להרגיש גוף, ואחר כך מה שנקרא להתחיל עם שכל, עם החוכמה. אני זוכרת כילדה שתמיד שמעתי על אנשים סופרלטיביים, זה חכם נורא, זה חכם מאוד, זה פחות חכם. החוכמה היא קודם כל להיות מודעת לבמה אני טובה, במה אני פחות טובה, לסלוח לעצמי. אנחנו מקליטות את הפרק הזה, את הקטע הזה בחודש אלול, זה חודש של סליחות ורחמים, קודם כל לעצמנו, קודם כל להיות בראייה רכה לגבי עצמנו, ואחר כך להיות כלפי הזולת. ואחד מהמשפטים המכוננים שלמדתי אצל קייטי ביירון בשיטת העבודה, זה היה מה שקורה לי, קורה בה', קורה לי באלף. זאת אומרת שהיכולת שלנו לקחת אירוע שקרה לנו ולתת לו פרשנות אחרת, לבדוק איתו את האירוע הזה מעוד היבטים. אתמול נסעתי באוטו עם אחותי, והיא סיפרה לי איזשהו אירוע, ואמרתי לה, יש משפט מכונן מימימה שאומר, אל תתני למצבים, המשפט המכונן הוא בצורה כזאת, אין המצבים קובעים למהות, המהות קובעת למצבים. והמשפט הזה מדבר שקוראים כל מיני דברים, ואם אני מגיבה לכל דבר, כי אני ריאקטיבית, אין לי שום חופש. חופש זה לא לצאת לחו"ל, חופש זה לא לצאת לבית מלון הכל כלול. חופש זה היכולת שלי להשהות את התגובה שלי. בין הגירוי לתגובה נמצא שם החופש האמיתי. וימימה אומרת לנו שאין המצבים קובעים למהות, המהות קובעת למצבים. ומה זה המהות? זה מי אני. מי אני במהות שלי. שאני מקלפת את כל הקליפות. אז אם אנחנו מדברות על חוכמת הדרך זה להיות בלמידה, לא להיות במרדף אינסופי, אבל להיות באיזושהי למידה ספירלית, מדויקת לעצמנו. אם עכשיו מדויק לך ללמוד משהו אחד, אז ללכת ללמוד אותו, והלמידה הכי חשובה בימימה זה יישום, זה הבנה. הבנה שווה יישום. אז לכן מאוד מאוד חשוב, גם שאני מגיעה לארגונים, לעשות פיתוח מנהלים, פיתוח הנהלות, סופרוויז'ן אישי למנהל או מנהלת שהתחילה את התפקיד שלהם, זה קודם כל לעשות אבחון קצר במה אני טובה. מתחילים מהטוב ומגדילים את הטוב הזה, אבל גם שמים גם את החלקים שאני מרגישה בהם פחות בטוחה, פחות מצטיינת, אני זקוקה לצוות משלים, אני זקוקה ללמוד את המיומנות הזאת, והתפקיד שלי כיועצת ארגונית גשטלטיסטית, מנטורית, מורת ימימה, זה בעצם לתת איזשהו מרחב שיש בו קודם כל הקשבה, ואחרי ההקשבה יש באמת, אני סומכת על האנשים שיש להם את הכוחות ואת הרצון לגדול. השאלה הראשונה שאני שואלת בפגישות אישיות, האם את מוכנה, האם את רוצה, ואם את יכולה. able, ready and willing. are you able, ready and willing. למדתי את זה באנגלית, אז יושב לי את שלושת השאלות בצורה כזאת. ואחרי ששלושת השאלות האלה נענות בכן, אז אפשר לפתוח באיזה מסע. ומשפט שלמדתי פעם מהרפלקסולוג שלי, שנפטר לפני הרבה שנים, הוא תמיד אמר לי את המשפט של השביל חכם מהדורכים עליו, והדרך חכמה יותר מההולכים עליה, כי הדרך תהיה שם, והיער יימצא שם, ואנחנו רק, אנחנו חוליה בשרשרת, בשרשרת הדורות, אנחנו מביאות איתנו חוכמה מהדורות הקודמים, ספר שמאוד השפיע עליי, נקרא ירושה רגשית, של גלית אטלס, והוא מדבר על הלא מודע שקיבלנו
מההורים שלנו, מהסבים, מהסבתות, בלא מודע שקלטנו שם באוויר. אז חוכמת הדרך, על, על פי התפיסה שלי, זה היכולת שלנו להתחבר לעבר, להיות נוכחות בהווה, ולהבין שבכל רגע נתון יש לי יכולת להשפיע על הסביבה שלי. ונולדנו כאן, המשפט שאני בחרתי לשים, זה מה ש... מה שבא לפתחי, בא להתפתחותי, כי ההתפתחות שלנו היא בעצם אינסופית. וזה פעם היה משפט שנאמר, מה שבא לפתחי בא לתיקוני, ואז יש התנגדות, מה לתיקוני? אני בסדר. אז חז"ל אומרים, כשנולדנו, המלאכים שמו לנו מכה חזקה פה, זה הסיבה שיש לנו את הסימן הזה. שקר. כן, והם השתיקו אותנו, את כל מה שידענו אנחנו אמורות רגע לשתוק, ולאט לאט אנחנו משחזרות את כל מה שידענו אי שם. אז המסע שאנחנו עושות ביחד, הוא בעצם העולם לא נברא נגדי, העולם נברא בעדי, ומטרת היקום, מטרת הבורא להיטיב עם נבראיו. אני אישה אמונית, אבל אני לא דתייה במונחים הקלאסיים. אני אישה שלאט לאט מתחברת ומבינה את המסע שאני צריכה לעשות פה, והלימוד הימימאי הוא לימוד מאוד מאוד איטי, פרקטי. מכל שיעור שאני מלמדת או לומדת, אני יוצאת עם כלים, להיות קודם כל בהכרת הטוב, לשים תיחומים, להבין מי הילדה שבתוכי ומי הלומדת. כן, והלומדת זה אותה ישות בתוכי שיכולה להסתכל על האירוע עם מידת רוחק, להסתכל על זה מרחוק לרגע. ו... אני חושבת, סליחה עירית, אני חושבת שזה דורון ליבשטיין שבספר האחרון שלו אמר שהדברים לא קורים לו, אלא קורים עבורו או בשבילו. ואני חושבת שזה הרעיון הזה שאת מהדהדת אותו כאן, שמה שבא לפתחי בא לתיקוני, בא ללמדי, בא לקידום. כל הגישה הזאת היא באמת גישה שאומרת בוא תסתכל רגע מנקודת מבט אחרת על מה שקורה לך, ואולי אם ניקח את זה למקומות אחרים, אז זה לא עוד תודעת הקורבן, אלא התודעה שבה אנחנו יכולים לבנות את החיים שלנו ולספר את הסיפור של החיים שלנו ולייצר בצורה מודעת את המציאות שלנו. אני חושבת שהאם זה מתחבר גם למה שאנחנו לומדים בימימה. מה שאנחנו לומדות בימימה, הלימוד, קודם כל לימוד חשיבה הכרתית, זה לא שיטה. היא אמרה שהיא נושא בכלל. היא הביאה פשוט את החלקים האלה, היא תקשרה. לפעמים זה לא נשמע כמו עברית תקנית, אין פסיקים ונקודות במקומות הנכונים, אבל מאוד מאוד חשוב שימימה אומרת לנו, בעצם ההכרה שלנו זה היכולת שלנו להביא משהו מעבר להבנה השכלית. זה הבנה שכלית שמחוברת לרגש, ומה שהקסים אותי בלימוד חשיבה הכרתית שיש המון מקום לרגש, כי הרגשות מנהלים אותנו בסופו של דבר. זה לא השכל, השכל זה 20%, ו-80% אנחנו בליל של רגשות, ואם אני מסוגלת רגע לזהות את הרגש, לעצור ולבחור את התגובה שלי, זה אותו חופש שדיברתי עליו, כבר אני בהתפתחות. והתיקון שלי זה לא להיות במקום של הילדה, שצריכה הכרה מאמא שלה, מאבא שלה, שצריכה את המחמאות, שצריכה שיגידו לה מחיאות כפיים על מה שהיא עשתה. אם אני במודעות הזאת, אני כבר פחות בסבל. וקרול מקול, אחת מהמורות שלי הבינלאומיות שלמדתי אצלן, היא דיברה על משהו מאוד מאוד מעניין, וימימה מדברת על זה גם, אבל היא אמרה משהו שמאוד דיבר אליי. היא אמרה שבסביבות גיל 4-5, יש איזשהו משהו שמתקבע אצלנו במיינד, והמשהו שמתקבע זה 4 סטייטמנט, כאילו 4 אמירות כאלה. והאמירה שאני התחברתי, I'm not good enough or I'm better than. אם אנחנו מדברות על חוכמת הדרך, אז אחד מהדברים שלמדתי בדרך הלימוד, אצל קרול מקול, שהיא גורו
של נושא של תקשורת בין אישית מארצות הברית בישראל, היא הגיעה לישראל. אחד מהדברים שלמדתי שבגיל 4-5, וגם ימימה מדברת שהכל קורה שם בין גיל 4 לגיל 7, מתקבעים אצלנו כל מיני אמירות חיים כאלה שמובילות אותנו ומנהלות אותנו. מה שאליי התחבר מאוד, if you are not good enough, זה מה שאני חוויתי בגיל 4, שהודעתי לעצמי, I'm not good enough, אז הגיפט של הדבר הזה, I'm better than. אז מה שעושים, זה שנמצאים כל הזמן בלמידה. אז בערך מגיל 20, אני בלמידה. אם זה לימודים פורמליים, תואר ראשון, תואר שני, הנחיית קבוצות, הנחיה בין אישית, קורסי קואוצ'ינג וקורס גשטלט בינלאומי. האמירה הזאת, שככל שאני לומדת ומלמדת, בעצם זה יהיה המתנה שלי לעצמי, זה תהיה ההתפתחות שלי. אבל בשלב מסוים זיהיתי שאני לא צריכה יותר לרדוף בחוץ אחרי ללמוד, אלא אני צריכה רגע לעצור, ליישם את הדברים, לראות מה מתאים, מה מדויק, ולהפסיק ללמד את כל האחרים. פשוט להיות, והפשוט להיות הזה זה חתיכת עבודה, שאם אני מדברת עם מנכ"ל שאני עכשיו עובדת איתו במפעל משפחתי גדול, אני מדברת איתו על מי אתה רוצה להיות עם העובדים, מי אתה רוצה להיות עם המנהלים שעובדים איתך, עובדים לידך. השיחה הזאת על הוויות מאפשרת לנו להיות הרבה יותר מדויקים והרבה יותר בלמידה ובסקרנות. אחד מהדברים שאני מכניסה בעבודה שלי עם אנשים זה להיות בסקרנות ופליאה, להיות כמו ילדים שאומרים וואו, והוואו הזה מאפשר לנו כל הזמן להתחדש. ומשפט שמאוד שגור בכמה שנים האחרונות מאז הקורונה, זה שהשינוי זה הקבוע החדש. ואני באמת מאמינה שהשינוי הוא כל הזמן. יש אנשים שמאוד קשה להם לעבור ממצב למצב, ויש אנשים שקל להם יותר לעבור ממצב למצב. לי באופן אישי מאוד קלים המעברים, כי אני מתארגנת אליהם בצורה מאוד של, יש לי אותי, אני מביאה את עצמי, ומה שיהיה פה אני לא יודעת, הוא לא בשליטה שלי. ובכלל כל השיח הוא מה בשליטתי ומה לא בשליטתי. והרבה מאוד דברים, 90% מהדברים בכלל לא בשליטתי. בשליטתי זה רק מה הפרשנות שלי ומה אני מביאה לאירוע הזה. זה קצת כמו מעגל הדאגה ומעגל ההשפעה, כלומר שאנחנו בודקים את עצמנו, האם באמת אנחנו יכולות לעשות משהו בעניין הזה, או אנחנו בעצם מכלות את המשאב הזה, או יותר ממשאב אחד, בעצם הדאגה שאיננה מקדמת אותנו לשום מקום. אני רוצה קצת לחזור אולי, אבל למשהו שדיברת עליו, על העניין של רגשות ורגשות מקבעים. אנחנו נוטים לומר שאמונות זה מחשבה שהתחבר אליה רגש, ולכן היא הפכה להיות אמונה. וכשאני זכיתי לעשות איתך ומתכוונת לחזור בהמשך ללימודי ימימה, ואני חושבת שאחד הדברים שבסוף כל מפגש כזה של ימימה, אחד הדברים שבאמת חשתי זה העניין הזה של היכולת של הלימודים האלה, שיש בהם באמת מצד אחד את צמד המילים חשיבה הכרתית, אבל יש בהם המון המון רגש. כך אני לפחות סיימתי כל שיעור. אז אני אשמח גם אם את תוכלי לתת, כי מצד אחד כשאנחנו אומרים מה זה לימודי ימימה, ואנשים חושבים שאולי זה לימודים שמנסים להוביל לאנשים אולי אפילו לכיוון של דת או משהו כזה, ומצד שני לימודי חשיבה הכרתית. ובכל זאת יש שם הרבה רגש בעיניים שלי. אז אני אשמח אם קצת תתני כאן את נקודת ימימה, המבט שלך. ימימה מדברת על הקטע של ההתפתחות שלנו הוא בעדינות, הוא ברכות. היא אומרת משפט שהולך איתי כל הזמן, תרבי לשגות, ואם נפלת, קומי. זאת אומרת, יש משהו בחשיבה ההכרתית שמאוד חומל, שרואה את הילדה שצריכה את העיטוף, שצריכה את הליטוף לעצמה, שהיא לא צריכה לחכות לזה ממישהו אחר. ימימה מדברת על הקטע של דאגה, זה אשליה של שליטה, והיא מדברת על דמעות, זה מים של הלב. אני שנים לא מצליחה לבכות, ובתקופה האחרונה יצא שבכיתי מכל מיני אירועים,
וכל כך שמחתי, ממש שמחתי בדמעות האלה שהגיעו, כי אני לא צריכה כבר להגן על עצמי, אני לא מפחדת מלהישבר, אני אשמח אם אני אשבר, כי השבירה זה תהיה על לרדת רגע, בשביל אחרי זה לעלות. ואם אני לא אחווה את הלמטה של המערבולת, את הקרקעית שלה, את התחושה הכואבת, הכועסת, המתוסכלת, אני גם לא אטפס למעלה למרומים. זאת אומרת, דווקא היום אני מחבקת את הרגעים שיש בהם ירידות. וימימה אומרת שאם עולה בך רגש, זה רגש שחיכה מילדות לעלות. זאת אומרת, זה משהו שהגנת על עצמך כשהיית ילדה והיית צריכה להיות חזקה ושורדת בבית שלך, וגם אם היה לך so called בית מושלם, זה לא משנה, כל אחת מאיתנו פיתחה מנגנונים. אז אם עלה עצב, זה עצב שעלה מהילדות וחיכה לזמן הזה שיוכל לצאת. אז גם עצב זה משהו מאוד מאוד לגיטימי, וגם המילה כאב, המילה כאב זה כאב. כמו אבא, שאבא שכאילו, אני רק מחכה שזה יקרה. והציפיות שלנו, אומרת ימימה, אה, בעוד כמה תורות אומרים את זה, שציפיות מפחיתות הנאה, או למדתי את זה ב-Art of Living, בפרקטיקה של המדיטציה שאני עושה, שנקראת Expectations Reduce Joy, שציפיות הן רק מורידות לנו כל הזמן, וימימה מדברת על זה, שהמצפה מצפה להתאכזב. אז כל העצירה הזאת, להסתכל מה עולה, והפרקטיקה בימימה נקראת מלאכה. אנחנו כותבות במחברת. בכלל בתחילת הדרך קראו לזה מחברות ימימה, והמחברת מחברת אותנו לעצמנו. אז הכתיבה היא עובדת על הסינפסות במוח, וכשאני כותבת, אני בעצם מאפשרת לעצמי רגע לראות את החלקים שעולים. לפני יומיים הייתי באיזשהו עצב, ואפילו כזה, הרגשתי שהגרון כזה תקוע, ויצאו לי דמעות, והתקשרתי למישהו, וירדו לי דמעות שדיברתי, ואז הוא אמר, רגע, רגע, אנחנו לא מסיימים את השיחה ככה, אני רוצה רגע שתדברי איתי, אמרתי לו, זה בסדר. אם אני כל כך פגועה מזה, ממה שאמרת לי לפני יומיים, זה אומר שאני עמוסה יותר. כי אם זה פגע בי, סימן שגם אני עמוסה. זה לא רק הוא עמוס, זה גם אני עמוסה. ועצם השיחה הזאת, והמילים האלה, ואחרי זה ישבתי וכתבתי לי פיס, כזה, כל האסוציאציות שיצאו לי, ופתאום הפרדתי בחלקים, כבר הביא שקט מחדש למערכת. אני מאוד, מאוד, אחד המושגים שמאוד התחברתי אליהם בשיעור הראשון שלנו, אני חושבת שלימימה היה העניין של איך אנחנו מפרשים את המילים עמוסה, ומה זה עומס אצל ימימה, ואני חושבת שזה משהו שלקחתי איתי הרבה פעמים, וכשאת אומרת, ישבת וכתבת ובעצם חילקת את זה לחלקים, והמורכבות פתאום נראית הרבה פחות מורכבת, והעומס מקבל צורה אחרת. משפט נוסף שאני מאוד אוהבת בימימה, ואני חושבת שלקחתי אותו, ובעיקר בסיפור האישי שלי, זה למשוך חוטי זהב מהילדות. ואני הרגשתי, עוד פעם, יש הרבה משפטים שלמדתי ממך, והרגשתי שאני מתחברת אליהם, אבל המקום הזה שבו אנחנו יכולים לעשות את הפעולה הזאת, של למשוך חוטי זהב מהילדות, הוא בעיניי רגע של, אם אני אשתמש בביטוי אור, אז בגלל הזהב, אבל אולי רגע של חסד לעצמנו. לגמרי. אז אני אשמח גם אם ככה, לקראת סיום שלנו, אולי תמשכי לנו כמה חוטי זהב כאלה. ו... אז באמת התרגיל הפרקטי למי ששומע אותנו עכשיו או אחר כך, זה לשבת רגע ולראות מה טוב היה בילדות. גם אם היה לנו את הבית, הכי, לא יודעת איזה. היו שם דברים מאוד קשים עבורנו, נגיד, למשוך חוט זהב. חוט זהב זה יכול להיות שהיה לי מלבוש, שהיה ארוחות, שהיה מפגשים משפחתיים, שהייתה שכנה שנכנסה ודאגה לי, שהייתה לי איזה דודה משמעותית, שהייתה לי סבתא משמעותית, שהיה מישהו משמעותי, והרבה פעמים לראות ולהגיד לנו, אני לפני כמה ימים נפגשתי עם מישהי
והיא אמרה לי, את העברת סדנה אצלי בארגון לפני 22 שנה, אני לא זכרתי אותה. היא הייתה בסדנה עם הרבה אנשים, זה לא הייתה סדנה של חודשים, זה הייתה סדנה של 3 ימים ארוכים. והיא אומרת, אני עדיין זוכרת את מה שאמרת, שהסתכלת עליי, ואמרת שאת סומכת עליי, שאני אדע לעשות משהו עם הסיטואציה. אז למשוך חוטי זהב מהילדות זה לקחת באמת, כמו שאת אמרת, את החסד, את הטוב. אני כשעשיתי את התרגיל הזה בפעם הראשונה, נזכרתי שאימא שלי עברה בסלון, וזה היה שעת אחרי צהריים בשבת, והיא עברה והיא כיסתה אותי בפיקי הצהוב כתום, שהיה פעם ריבועים כאלה, וכיסתה אותי שמא קר לי. עכשיו, אימא שלי עשתה כל כך הרבה דברים אחרים טובים בשבילי, אבל המושכת חוטי זהב מילדות, הדבר הראשון שעלה לי זה המעשה חסד הזה. לא מזמן נזכרתי בחמי שנפטר לפני 2 שנתיים, שהוא תמיד כשהייתי באה לבקר אותו, הוא היה מלווה אותי עד המעלית, מוודא שלחצתי נכון על הקומה, ורואה שהמעלית נסגרת, ומלווה אותי במבט הרך שלו. עכשיו, הוא לא היה איש רך, אבל החוט זהב שאני לוקחת ממנו, מהאיש הזה, זה הליווי הזה למעלית. כל אחת מאיתנו יכולה למשוך משהו של חסד שקרה לנו. בסדר? זה כאילו, לא יודעת. אז עירית, אני רוצה לומר לך תודה. כפי שפתחתי ואמרתי שאנחנו מכירות הרבה מאוד שנים, כל מפגש שלנו, את מצליחה לתת לי מתנה. בכל מפגש שלנו יש משהו אחד שאני לוקחת אותו לדרך. ואני אני מודה לך, אני מודה לך על המקום הזה של הנתינה הזאת לאנשים. אני חושבת שגם בעצם העובדה שאת מלמדת ימימה, זה מביא את כל ההוויה שלך, ואת מי שאת במקום הזה, ואני מקווה שכל מי שהקשיב לנו, אה, בעצם קיבל כאן הרבה מתנות. אני מזמינה את כולם לחוות לפחות ניסיון קל אחד בלימודי ימימה, כי אני חושבת שזה פותח דלתות להרבה חדרים פנימיים שלנו, וגם בהסתכלות שלנו החוצה אל אנשים אחרים. אז אני מודה לך מאוד. היה לי תודה. עונג להתחיל ככה את הבוקר ואת השבוע איתך. אז תודה תודה רבה. רבה. שיהיה לנו, שיהיו ימים טובים, שכולם יחזרו הביתה. אמן. תודה רבה על ההזדמנות, על המרחב. תודה לך.